במסע שלנו אנחנו נקרא בעזרת השם על מתן תורה הר סיני, הר האלוקי, ולפני כן מופיע סיפור יתרו והעצה שנותן למשה רבנו. הסיפור של יתרו הוא כבר עורר הרבה שאלות ומחלוקות כבר בין התנאים, אחר כך נמשיך הלאה, מפורשים במשך הדורות, כאשר השאלה היא מתי הוא הגיע. האם מוכרות? מה כאן בדיוק הבעיה? לכאורה זה מופיע כאן, לפני מתן תורה, זה לא כל כך מסובך. אז יש כמה דברים שמעוררים את את הספקות, האם באמת הכל כאן קורה על פי הסדר או לא בדיוק קורה על פי הסדר. כן, זה לא תמיד נקרא משהו שרש"י אומר. אחת הבעיות המסובכות היא שהפרשה הזאת, פרק י"ח, פרק הראשון של הפרשה שלנו, מסתיים בכך ש הפסוק האחרון, וישלח משה את חותנו וילך לו אל ארצו. אז יתרו חזר לארצו, וזה כמובן קצת מעורר אותנו למחשבה שהרי אנחנו רוצים אחר כך כמו שבעל אותך, אנחנו רוצים בפרק י' בספר במדבר, ויאמר משה לחובב, בן רועה למדייני, חותן משה, נוסעים אנחנו, בוא, תישאר איתנו, אל תלך. אז מה בדיוק היחס בין שתי הפרשיות הללו? אם הוא כבר הלך, אז איך הוא עוד פעם חזר, איך הוא נמצא שם שוב? ושם לא כתוב מה הוא עשה בסוף. משה רבנו מבקש ממנו, כן, תישאר, תישאר איתנו. נוסעים אנחנו אל המקום, אשר אמרת, לך איתנו ואיתנו, אנחנו אומר אליו, לא אליך, כי אם אל ארצי ומולדתי אליך, אומר, אל נא תעזוב אותנו, כי על כן ידעת, והיה כי תלך, והיה טוב ההוא וכו', ולא כתוב איך זה מסתיים. אצלנו לא מצאנו שמשה בכלל דן איתו באפשרות הזאת, אבל אנחנו רוצים שיתרו חוזר הביתה, אז חוזר לארצו. לכאורה הדבר היותר פשוט, ושם אנחנו בוודאי יודעים שמדובר כבר בשנה השנייה, זה אחרי מתן תורה, זה כבר השנה השנייה, כבר ישראל נוסעים, אז לכאורה הכי פשוט זה לצרף את שני הסיפורים ביחד, לא מה שחסר פה הושלם שם, לא חשוב כרגע מדוע זה כתוב בצורה כזאת, ואז הסיפור של יתרו הוא בשנה השנייה. אבל באמת בדבר הזה יש מאוד גדולה, ואני רוצה רק אגב, בנקודה שהיא תהיה משמעותית לנו, נגיד את רצונו של רש"י. רש"י אומר כזה דבר, הנקודה שככה באה עליה רש"י מעמיד, זה על הנקודה שכתובה אצלנו בפרק י"ח, והיא ממחרת, פסוק י"ג, והיא ממחרת, וישב משה, וישב משה לשפוט את העם. ואז כולם עומדים על משה מן הבוקר עד הערב, אז זה כאן יתרו בא ואומר לו אי אפשר ככה ומציע לו את הצדוק. אומר רש"י, מה זה ואי ממחרת? אומר רש"י, מוצאי יום הכיפורים היה. כלומר, הרבה יותר מאוחר. אנחנו עוד מעט מגיעים למתן תורה, שזה בתחילת חודש סיוון. אומר רש"י, מה שכתוב ואי ממחרת, זה כתוב עוד לפני, זה כבר מדובר כמה וכמה חודשים מאוחר יותר. מוצאי יום הכיפורים היה. כך שראינו בספרי, אומר ממחרת, ממחרת רידתו מנהר. על כוחך אומר שאי אפשר לומר, אלא מחרת יום הכיפורים. שראה קודם מתן תורה, וזו הנקודה אולי המרכזית פה, שבצד רש"י, שראה קודם מתן תורה אי אפשר לומר ודעתי את חוקי האלוקים ואת תורותיו. כלומר יתרו שואל מה אתה עושה, הוא אומר אני מלמד אותם תורה. מה שאם עדיין לא ניתנה תורה, אומר רש"י מאוד קשה להגיד. שמשה כבר מלמד אותם את, את הדברים הללו. כן, ולכן, אז אומר רש"י, ודאי לפני מתן תורה זה לא היה. ומי שניתנה תורה עד יום הכיפורי, לא ישב משה לשפוט את העם. שהרי י"ז בתמוז ירד,
שברת הלוחות, ולמחר היה לנו השכמה, שעה 80 יום, ורב יום הכיפורים. טוב, את כל החשבון. ואומר רש"י, ואין פרשה זו כתובה כסדר, שלא נאמר ויהי במחרת, עד שנה שנייה. אף לדברי האומר, יתרו קודם מתן תורה בה. שילוחו אל ארצו לא היה אלא עד שנה שנייה. שהרי נאמר כאן, ושלח משה את חותנו, ומצינו במסע הדגלים, מה שקראנו קודם, שאמר לו משה, נוסעים אנחנו אל המקום, אל נא תעזוב אותנו. ואם זו קודם מתן תורה, אז מי ששילחו והלך, אחד מצינו שחזר, ואם תאמר שם לא נאמר יתרו אלא חובב, לא שיתרו היה, לא. הוא חובב, הוא יתרו, שהרי כתוב, מבני חובב חותן משה. בקיצור... לפי הפרשה רש"י אומר, וישלח לגיירת בנה. כן, כן. לא משנה, אני בכל זאת לא רוצה להיכנס יותר מדי, רק נקודה אחת. אומר רש"י... שטו שהוא הלך וחזר. אבל לא כתוב שהוא חזר. זה לא חשוב. קודם כל, הוא קבור בנבי שואל. היית צריך להתחיל עם זה, היית צריך להגיד, באמת, מה אני מביא לך את רש"י, מה אני זה? בקבר, ובטח בקבר שם יש את תולדות חייו, שם אפשר להביא ראייה, מה... עזבו, אני לא רוצה, לא... לא זה הנושא כרגע, אני מכל זה רוצה רק משהו אחד, עזבו, זה נושא מעניין כשלעצמו, אני הבאתי את כל זה רק לדבר אחד, מה שרש"י אומר. אז שאומר, יש באמת מחלוקת, האם הוא הגיע לפני מתן תורה, שגם ההגעה שלו היא אחרי מתן תורה. בכל מקרה אומר רש"י, אין ספק ששילוחו לארצו, זה ודאי היה בסופו של דבר בשנה השנייה. גם אם נדחוף אותו שהוא עשה יעלה ויבוא, גם אם כן, בכל אופן, ואכן האם ביום החודש, זה הראש חודש, הוא ראה ככה טוב, בכל אופן, שהו שם הרבה זמן, עד שיתרו סופית חזר לארצו. וזה דבר מאוד מעניין שאני צריך להבין אותו, מה המשמעות שלו. נגיד את זה אולי יותר מזה, בעצם עם ישראל שוהה בהר סיני קרוב לשנה. קרוב לשנה תמימה, כן, הוא השנה הראשונה ישראל יוצאים ממצרים, תוך 50 יום הם מגיעים למעמד הר סיני, ורק לאחר מכן, בשנה השנייה, וזה חומש במדבר, והבטל בעינה, התחיל המסע הבא, כמו באמת הם שעו קרוב לשנה תחת הר סיני. אנחנו נעמוד על המשמעות של זה קצת יותר מאוחר, אבל חופץ זה מה שבוודאי עולה, אומר רשידה, גם הסיפור של יתרו, גם אם סתם אם התורה הקדימה את פייתו והוא בעצם בא מאוחר יותר, זה לא משנה כרגע, בכל מקרה, לכל הדעות, מתי שהוא הגיע, אנחנו רק יודעים שהוא עזב בשנה השנייה, כלומר, ואז אז עם ישראל עומד שם תחת הר סיני. לאיפה יתרו בעצם פוגש את משה? איך זה מתואר בתורה? ויבוא יתרו, חותן משה, ובנה באשתו אל משה, אל המדבר אשר הוא חונה שם, הר האלוקים. מה זה המקום הזה? הר האלוקים? הר סיני. הביטוי הזה הוא מוכר לנו, ועוד מעט אני נחזור נראה מאיפה הוא מוכר לנו וכלפי מה הדברים אמורים, לאט לאט תראו מה אני רוצה בערב הזה. אני רוצה לחזור רגע לתחילת הפרשה הקודמת, ויהי בשלח פרעה את העם ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא, כי אמר אלוקים ולנחם העם באותה מלחמה ושבו מצרימה, ולכן ויעשה אלוקים דרך המדבר, ים סוף וכל הסיפור. הפסוקים האלה כידוע פסוקים מאוד מאוד קשים, כי ויהי בשלח פרעה, ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים, כי אני עכשיו מחכה לשמוע נימוק למה לא כדאי דרך ארץ פלישתים, אז אומרים לו כי קרוב הוא. על פניו כי קרוב זאת סיבה דווקא כן ללכת בדרך הזאת, ונחלקו כבר המפורשים, מה בדיוק הפירוש, מה רש"י רמב"ם, והרבה הרבה הרבה אפשרויות. יש בשנה שעברה, במסגרת השיעורים, הארכנו בנקודה הזאת, אני לא הולך לחזור אליה. מה שלא יהיה, התורה גם מספרת לנו שיש כאן איזשהו אולי, הייתה תוכנית, אולי עלה במחשבה לעשות משהו אחד, ויש איזה דבר שהוא מונע. ולכן הם הולכים נוסעים דרך המדבר. אלמלא היה את הפחד... מה? יש תוכנית, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אתם תעבירו את ה... נגיע, אתה צודק, נגיע לפסוק הזה.
אני אומר, מה שכאן כתוב בראיות בשלח בצורה מאוד ברורה, שאלמלא יש איזושהי בעיה שיכולה לגרום לכך שבן ינחם העם בראותה מלחמה ושארו מצרימה, אלמלא זה היינו הולכים בדרך הקצרה, וזו הדרך הפשוטה, שהרי לא לוקח כל כך הרבה זמן ללכת מארץ מצרים לארץ כנען, שיירות מצויות כל הזמן, האבות, הירדו, חזרו, לא... זה דרך הים, במישור גם, ברור, כן, יש דרך ידועה, וכן. דרך ארץ פלישתים כפי שהיא נקראת בלשון התנ"ך. דרך הים זה משהו אחר, זה לא מה שנקרא היום כפי שחוק, דרך הים בתנ"ך. דרך הים זה משהו אחר, אבל לא חשוב כרגע. דרך הים זה דבר שיותר דומה, אתם מכירים את חיפה, מהרחוב דרך הים בחיפה, זה הדרך שיורדת אל הים, מלמעלה, אל הים בעצם דרך. כך זה בישעיה, אבל לא חשוב, כרגע מה שאנחנו קוראים לזה כביש החוף, זה נקרא בלשון התורה, דרך ארץ פלישתים. אתה יודע, אבל זאת הדרך, דרך המלך ההגיונית והקצרה יותר, אבל מכל מיני סיבות שהן כרגע עלומות והן לא נושא ענייננו, התורה אומרת, אין מה לעשות, אי אפשר, ולכן אנחנו הולכים דרך המדבר. אז אם מלא זה היינו מגיעים לארץ ישראל בקלות רבה, הדבר הזה מעורר שאלה אדירה. השאלה באמת, שואל אותה החזון איש. בדרך כלל החזון איש זה לא מישהו שאנחנו מביאים אותו עובד בשיעורים על פרשת שבוע, אבל יש פה משהו מאוד מעניין. חזון איש הוא סימן בור חיים, שנגיד לכם מה הוא כותב בכותרת. הוא סימן קוק פופטי, אז החזון איש כותב כאן, בחלק מאור החיים שלו. כאשר, זה נקרא סידור נתינת פרשיות התורה. זה כותב, כאשר בידיעת פרטי סידור נתינת פרשיות התורה ומקום וזמן אמירתן, יש בזה עיון רב וצריכת תלמוד. אם חזוני שאומר כזאת הגרמה, אז כלומר, מאוד לא פשוט, כל סדר האירועים והזמנים, הרי עוד פעם, השקה ואחרת, הוא מושיב את דבר השם אל העם, ודבר העם אל השם, ומתי כל דבר בדיוק קרה, איך הגענו, והגיעו ביום הזה, באו מדבר סיני, שזה ראש חודש סיוון, איך הגענו עד לבב סיוון, זין סיוון, המחלוקות. יש פה, אומר החזון איש, לקחת את הפסוקים עם חז"ל בכל המקומות. החזון איש אומר שיש בזה מקום עיון, יש בזה עיון רב את צריכת תלמוד עם החזון איש שאומר את הדבר הזה. הרבה סוגיות בש"ס, שקלא וטריא בזה, כמו סוגיה בגיטין, ראינו להבין מה שעלה בעיוננו בזה. והוא מקדיש ככה, בדיוק להבין מה היה סדר האירועים ומה קרה ואיזה דיברות שמרו אז ישירות מהקדוש ברוך הוא, מה דרך משה לעשות את הפסוקים עם חז"ל, עושה פה עבודה מלבן נושאת, והסעיף האחרון שלו הוא מאוד מעניין. שואל שאלה גדולה, החזון איש, הוא נשאר בזה נאום לשאלה, צריך להיות. שמות י"ג י"ב, ולא נחם אלוקים וכו', ויסב אלוקים דרך המדבר וגומר, יש לדעת, אומר החזון איש. ולא, כפי שאתה אמרת נכון, ולא כבר נבחר הר סיני לנתינת התורה, כי דבר השם, איפה? הוציאך את העם במצרים, תעבדון את האלוקים על ההר הזה. ולא כבר נבחר, תעבדון את האלוקים על ההר הזה. ואם מפני הטעם של פן ינחם העם, אז הוא צריך להסיבם דרך המדבר, נבחר הר סיני. ולולא זאת הייתה התורה ניתנת להם בארץ ישראל. האם בעצם עכשיו... כאילו התורה מתעלמת ממה שאנחנו יודעים. אנחנו יודעים שהר סיני נבחר. אז מה עכשיו מספרים לנו סיפורים כביכול, שאלמלא הייתי חושש שיחזרו, אז היו הולכים ישר, מה עם הר סיני? אז אומר החזון איש, אז האם הר סיני, ולולא זאת, אז מה, הייתה התורה ניתנת להם בארץ ישראל? או שהיה הקדוש ברוך הוא מכניסה מקודם בארץ ישראל, ואחר כך יקרבם להר סיני ונתן להם את התורה, וצריך עיון. למה צריך להיות? למה לא? מה הבעיה? זאת אומרת, למה אי אפשר לבוא ולהגיד שכשמשה רואה צאן מדיין, אז הוא מגיע והקדוש ברוך הוא מנבא לו שכאן יהיו בני ישראל, והם יגיעו לכאן כי הם לא יודעים איך פלישתים. מה שאתה אומר, כיוונת לדעת גדולים. זה פלמחים, אנחנו מבינים. כן, כיוונת לדעת גדולים בדבר הזה, כן? אני לא רוצה כבר להבין אותו, אבל הבית ישי, שלום פישר, הוא מביא בהערה על עצו החזון איש, והיה... כן, הבית ישי, שלמה פישר, יצאו, מי שמכיר את הספר שלו, מי? שלמה פישר, הבית ישי, מגדולי, הייתי ככה, גדולי התורה שבדורנו, גם בהלכה וגם בהגדה, מיוחד מאוד. אז הוא כותב שהיא הקדמה בספר שלו, יש לו את הספר חידושים, את הדרשות, לא הדרושים, הם בחידושים,
אז הוא כותב משהו על האחרונים, הוא בכללם גדול האחרונים, איש האלוקים, מלאך חזון איש. זאת אומרת, זה הביטוי שהוא מגדיר אותו כאן, גדול האיש האלוקים, גדול האחרונים, הוא מעריך אותו מאוד מאוד, ועלה, מביא את החזון איש הזה, ואומר, אני לא מבין מה הוא שואל, מה השאלה? הקדוש ברוך הוא יודע מראש, והוא כבר, זה לא שפתאום קרתה תקלה שלא הייתה ידועה על ידי הקדוש ברוך הוא. כן, הקדוש ברוך הוא ידע מראש את כל ה... אז הוא אומר, לא, לא, החזון איש הוא מצריך חיון, ובעצם הבית אישה נשאר מצריך חיון, הוא מצריך חיון של החזון איש, מה השאלה בכלל? אנחנו נסנגר על החזון איש. הוא שאל את השאלה, הוא שאל שאלה, אז אני אנסה להסביר, שהשאלה כאן היא שאלה רצינית. ואני כרגע באמת רוצה לנטרל את הסוגיה של בחירה וידיעה, בחירה וידיעה, כן, אנחנו כבר יודעים, יש פה לעסקנו בזה קצת, אז לא נחזור לעניין הזה. אבל הדברים לא לגמרי פשוטים. לא לגמרי פשוטים. אני רוצה שאנחנו ככה, נקרא רגע את הפסוקים האלה באמת, שבמעמד הסנה, מהי התוכנית האלוקית, ושם נאמר באמת שבהוציאך את העם ממצרים, תעבדו על אלוקים על הארץ. אבל אני רוצה לקרוא את זה לפי סדר. הסדר קודם כל ארץ ישראל, רק אז. אז בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה, לאט לאט. הקדוש ברוך הוא אומר לו, שאל נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה אומר לו, אמרת קודש. ואומר, אנוכי אלוקי אביך, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, מאסתר משה פניו, כי ירא מיביט אל האלוקים. ואומר השם, ראו ראיתי את עוני עמי אשר במצרים, ואת צעקתם שמעתי מפני מוגסם, כי ידעתי את מכרובם. וירד להצילו מיד מצרים, ולהעלותו מן הארץ ההיא, אל ארץ טובה ורחבה, אל ארץ זבת חלב ודבש, אל מקום הכנעני והחיתי, והאמורי והפריזי, והחיבי והיבוסי. ואתה, הנה צעקת בני ישראל באה אליי, וגם ראיתי ארצות מצרים וחצים אותם. ואתה לך, ויש לך פעל פרעה, והוצאת מי בני ישראל במצרים. לא יאומן. מה נאמר כאן? זה אומר, שמעתי, ראיתי את הלחץ, אני אלוקי אברהם, מצרים, ולכן אני הולך עכשיו, לך, אני מעלה אותם לארץ ישראל. בלי מתן תורה. מה עם מתן תורה? אין מתן תורה, לא מופיע כאן מתן תורה. זה די, זה נורא לקרוא את זה ככה, מה זה יכול להיות כדבר הזה, אבל לא כתוב פה, לא כתוב מתן תורה. טוב, הלאה. אבל אז משה, ביום משה לאלוקים, ינוכי כאלה כפרו, איך יוציאו את מישראל ממצרים. ויאמר כי יהימך, וזה לך עוד כי אנוכי שלחתיך, והרבה הרבה הרבה פירושים, מה כאן עוד בדיוק, נלך עם הפירוש הכי הכי פשוט, וזה לך עוד, וזה גם מסתדר עם הטעמים שכבר, מה זה, זה לך עוד? הסנה. מעמד הסנה, אני אומר עכשיו גם באמת, זה גם, יש כל כך הרבה אפשרות לפרש, תגיד את הפירוש שלה, זה הכי הכי פשוט, מעמד הסנה, מה הוא בעצם מבטא? מה המשמעות שלו? זה לא סתם ההתגלות של הקדוש ברוך הוא, זה כבר מתגלה, אז יכול להיות באש, לא צריך את הסנה כמובן בשביל הדבר הזה. הסנה, באופן הכי פשוט, מבטא את עם ישראל, עם ישראל ככה שמה, שלמרות שהאש בוערת, היא לא מצליחה לחלוט אותו. למה היא לא מצליחה לחלוט אותו? כי יש מישהו שגבוה מעל גבוה שומר, ובעצם זה האות שאתה יכול להגיד לך, שלמרות שנראה לך שאין סיכוי ומה יקרה והם לא ישמעו, אז תגיד, לא, זה... וזה מה שאומר לו, כי יהיה אימך. אני אהיה אימך, ואת זה ראית בסנה, יש, משגיע הרבה וכו'. אז זה, כי אלוקי שלחתיך. הוציאך את העם ממצרים, תעבדו את האלוקים על ההר הזה. זה מופיע כאן. תעבדו את האלוקים על ההר הזה. למה הקדוש ברוך הוא לא אמר לו את זה קודם? רק כשמשה מתחיל לשאול שאלות, אבל לא טוב, זה. אז יאללה, קודם כל זה כתוב כאן, אבל זה כתוב קצת מינורי, הייתי אומר, קצת לא בעוצמה שהיינו מחפשים. טוב, הלאה. ומשה אל האלוקים, הנה אנוכי בא לבני ישראל, ואמרתי אלוקי אברהם, אמרתי להם, אלוקי אבותיכם שלחני עליכם, אמרו לי, מה שמו, מה אומר, יהיה אשר יהיה וכולי, ואומר עוד אלוקים אל משה, כה טובה בני ישראל. מה תגיד להם? השם אלוקי אבותיכם, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב שלחני עליכם, זה שמי לעולם, וזה זכי לדור ונולך באספתה לזקני ישראל. ואמרת עליהם, השם אלוקי אבותיכם נראה אליי, אלוקי אברהם, יצחק ויעקב למור, פקדתי אתכם ותעשו לכם ממצרים. ואומר, אעלה אתכם נעוני ממצרים, אל ארץ הכנעני, והחיתי, והאמורי, והפריזי, והחיבי, והיבוסי, אל ארץ זבת חלב ודבש, ושמעו לקולך. פה שוב שכחנו לגמרי את ההר הזה, מעמד הר סיני. הוא אומר, אתה תלך ואתה גם תגיד את זה לבני ישראל, תגיד להם, ברית אבות, זכרתי את האבות,
ואני מעלה אותם עכשיו, מוציא אותם ארץ מצרים אל ארץ, ולא סתם ארץ, אלא ארץ טובה, כן, זבת חלבות דבש, וכל ה... זה באמת דבר מאוד מאוד מוזר, שאין פה התייחסות למעמד הר סיני, כמעט שזה נראה שזה מופיע ככה, כבדרך אגב, כשמשה שאל, אמר לו, בסדר, אני אעשה את זה, את זה. אחר כך שוב, התורה מתעלמת מזה, גם בהמשך. פרשת וירא, ארבע לשונות של גאולה. וידבר אלוקים משה ואל אהרון אישם. וירא אל, שוב, האבות, אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, בקל שדי ושמי השם לא נודעתי להם. וגם הקימות עם בריתי איתם, לתת להם את ארץ כנען, את ארץ מגורם. אז מה קיום הברית? אני זכרתי את ברית האבות, מהי הברית? מה? לתת להם את ארץ כנען, את ארץ מגוריהם אשר גרו בה. וגם אני שמעתי את נהגת בני ישראל, עכשיו מצרים מעבידים אותם, והזכור את בריתי, הברית שהזכרתי עכשיו, שארץ ישראל תגיע לצאצאי האבות, לכן אמור לבני ישראל, אני השם פוצאתי אתכם מתחת צילות מצרים, ביצאתי אתכם מעבודתם, וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשפטים גדולים, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוקים, לדעתם כי אני ישב אלוקיכם, המוציא אתכם מתחת צילות מצרים, הבאתי אתכם אל הארץ, שנשאתי את ידי לתת אותה לאברהם, ליצחק וליעקב, נתתי אותה לכם מורשה, אני השם. באופן פשוט, יש פה הצלה מהכבדה, מהסבל, מהעינוי, מהעבדות הקשה, יש הוא לוקח את חסותו על עם ישראל, ומביא אותם מארץ מצרים לארץ ישראל. אין פה מעמד הר סיני, אין פה. אז אמנם אפשר להתעקש ולומר שמה שכתוב, ולקחתי אתכם לי לעם והייתי לכם לאלוקים, שזאת הכוונה מעמד הר סיני. אבל חייבים להודות, יכול להיות שגם זה פירוש נכון, וחייבים להודות שאלמלא שידענו בכלל שיש איזה סיפור כזה של מעמד הר סיני, לא היינו חושבים כך. אלא מה הכוונה שלקחתי אתכם לי לעם והייתי לכם... בניגוד לכך שעד עכשיו אתם הייתם תחת חסותו של פרעה מלך מצרים. עכשיו אני לוקח אתכם לי לעם. תחת חסותי, אני אגן עליכם, אני אפרנס אתכם, הכל, זה הכוונה. ודל מהכה, המעמד הר סיני. אפשר לומר שזה תשובה לברית בין המטרים, כי בברית בין המטרים לא מוזכר הר סיני, מוזכר גלות וביאה. נכון, נכון. מוזכר, אז כיוון שזה בעצם התשובה לאברהם אבינו. אז כאילו, גם לאברהם, לא שיתפו את אברהם אבינו בנושא של מעמד הר סיני, של קבלת תורה, לא סיפרו לו. הקדוש הוא גם ידע בטח שאברהם זה לא מעניין אותו. אברהם מעניין אותו מעמד הר סיני, תורה, קטן עליו, הוא תן לו לושי והסיוגות, זה מה שמרתק אותו. מה קורה? אז עד שפה אנחנו מתקשים, אז אתה עוד מגלגל את השאלה, למה חושב גם בברית בין המטרים לא סיפר את זה לאברהם אבינו? נכון. אז הוא שמר, מה אני אתחיל להכביד עליו עכשיו? אתחיל לו סיפורים, ותורה, מתן תורה וזה, ובטח הוא יגיד מה, ואז אי אפשר לישון בלילה לפני, אתה יודע מה, תן לי 500 שנות רגלות במצרים, העיקר שלא יצטרך לקום מוגדר למתן תורה. יכול להיות. לא, נראה. טוב. קשה, ההתעלמות הזאת היא קשה. האמת היא שיותר מזה. גם בפרשיות אחר כך, כשאנחנו קוראים פרשת בו, וידבר השם משה לאמור, קדש לי כל בכור פטר, כורכם בני ישראל, ודאו ומאליו ליהו. ויאמר משה אליו, זכור את היום הזה אשר יצאתי מצרים, מבית עבדים. היום אתם יוצאים בחודש האביב, עכשיו יוצאים, והיה כי יביאך השם אל ארץ הכנעני, החיתי והאמורי, זה ההמשך הישיר. יוצאים מארץ מצרים, לארץ ישראל, פרשה הבאה, והיה כי יביאך השם אל ארץ הכנעני, כאשר יש בה לך בערותיך, אין פה איזה תיאור של חניית ביניים בהר סיני. זה כמובן דבר מאוד מאוד משונה, הדבר הזה. גם בכל פרקי התהילים שעוסקים ביציאת מצרים, אין שם לא מוזכר מתן תורה בכלל, חוץ ממלאכים, זה כמעט לא מוזכר. אוקיי, נכון, לא מדויק, אבל נכון. הערה מאוד מאוד חשובה. תקצר לי עכשיו על סוד הלילה. אולי לאיזה פעם אחרת. מה עם קריאת ים סוף? כן מוזכר. כן מוזכר? כן. תלוי איפה. יש מקומות שכן? יש מקומות שלא. וסיפור מהסרטים. יכול להגיד אפילו יותר מזה. שעד, אני אגיד משהו רק בשביל שככה להראות כמה זה מסובך הסיפור בתהילים, וכמה צריך לעבוד על זה קשה, לבדוק מה בדיוק הכוונה בתהילים. אז בואו ניקח איזה מזמור מאוד מוכר. הודו להשם כי טוב, כי לא יכול לזור. הודו לאלוקי הלב, הודו לאלוקי הלב, הלל הגדול, כן, הלל.
דרוקה הארץ, את השמש ודריה, ויוצא ישראל למכה מצרים מבחוריהם, כאילו כזה, ויוצא ישראל מתוכם, ביד חזרת זמן תויג, כאילו גוזר ים סוף לגזרים, יפה מאוד, ונהיה פרעה וחילו ים סוף, מעולה, המוני חמור במדבר, למכה מלכים גדולים, והרוג מלכים אדירים, כאילו מי? לסיחון מלך האמורי, הוא לא רוג מלך הבשן, כאילו חסדו, ואתה רצה הנחלה, כאילו הנחלה ישראל עבדו, כאילו חסדו, שבשפלנו, זכר לנו, הפרקנו ומצרנו, נותן לך לכל בשר כולם חסדו, הודו לכל השמיים כולם חסדו. אפשר גם להיכנס לארץ ישראל בבקשה? פה גם ארץ ישראל מחלן. מה זה? כל כאילו עולם חסדו, כאילו עולם חסדו, בסוף זכינו באוג, הצלחנו את אוג, ואת שיחו, קיבלנו את עצם נחלה, ושבשפלנו, זכר לנו, זהו, מה? לא עוברים את הירדן? אני רוצה להקריא פרק אחר, יש בו רגע, מזמור אחר. ממרחק מאוד גדול מהמזמור הזה, אחד לפניו. שהוא מקביל לגמרי למזמור הקודם. רק שהוא לא כתוב בכאילו עולם חוזדו, כאילו עולם חוזדו. הוא פותח בצורה מאוד דומה, עלו את שם השם, שומעים את השם, ואז באמצע אנחנו מגיעים כך. שיקה בוחרי מצרים, שאנחנו אותנו מפתים בתוך מצרים. שיקה גויים רבים, ורק למלכים עצומים, לסירו מלך האמורי, רוג מלך הבשן. זה מזמור אחד קודם, כפלא מדי. אז תראו איך זה כתוב כאן. שיקה גויים רבים. והרג מלכים עצומים, זה כמו בכאילו עולם חסדו. לסיחון מלך האמורי, ולאוג מלך הבשן, ולכל ממלכות כנען. אפשר גם לכתוב את זה? אי אפשר להוסיף, לכל ממלכות כנען. ונתן ארצם נחלה, נחלה על ישראל עמו. איזה הבדל. אני מזמור למזמור. הסיפור של תהילים מאוד מסובך. זה מוכיח שהגולן הוא... אז זהו, שלם, כן. או, כן, זהו. ארצם נחלה וזהו. כן. דוד עם הגולן. אז לכן אני אומר רגע, תהילים כי בהקשר הזה הוא סיפור מסובר. כל המקרה. טוב, נורא, רק לעצב. זה בוא אני מתן להסתפק בחומש, ככה אנחנו נגיע לאחד הנביאים עוד מעט, אבל רגע. אז בואו נגיד את האמת, שאלמלא החצי פסוק הזה, שעכשיו נגיד ביטוי קשה, שהוא די מפריע לנו, שבהוציאך את העם מצרים תעבדו את האלוקים, אבל ההר הזה יתמלא חצי הפסוק הזה, אז בהחלט היינו מבינים שלא מדובר על הר סיני בכלל, לא צריך להגיע להר סיני. אבל זה לא נכון. זה לא נכון. אני חי, זה נקרא. אולי, אולי זה קרה תוך כדי. אם לא יתאגבו כמו צליות, ואז... את זה עוד נבדוק אם זה נכון. אבל בכל אופן... כי משה אנחנו מבקשים מפרעות. עוד מעט נראה מה מבקשים. פרעה הם לא מזכירים לא את הר סיני ולא את ארץ ישראל. ופרעה הם לא אומרים לא את זה ולא את זה. אומרים לו משהו אחר לגמרי, אומרים לו שלושת ימים. עוד מעט נראה מה אומרים לו. עוד מעט נראה את השלושת ימים עליו שאומרים לו. אבל רגע, חבר'ה, לאט לאט, לאט לאט, יהיה בסדר. איפה משה נמצא כשהוא הולך ורואה את מעמד הסנה? איפה זה? ומשה היה רואה את צאן יתרו חותנו כהן מדיין ונהג את הצאן אחר המדבר ויבוא אל הר האלוקים חורבה. זה מה שכתוב בתחילת הפרשה שלנו, שיתרו מגיע אל משה, אל המדבר אשר הוא חונה שם, הר האלוקים. זה בדיוק, זאת אומרת, כן, לא תמיד צריך לדבר דבר הזה, מעמד הסנה הוא בהר סיני. לכן הוא נקרא סנה, משהו סיני, זה בעצם זה המקום. ולכן הפשטות שהוא אומר לו, מוציאך את הר מצרים, תעבדו את האלוקים, על הר הזה, באמת ככה זה היה, ולכן זה הביטוי, הר האלוקים. כן, אז אי אפשר להתעלם מזה. למרות שלכאורה התורה בהרבה מאוד סוגים כפי שראינו, נוטה להתעלם מהסיפור הזה, שזה דבר שכמובן קשה מאוד להניח ולקבל. מה אמרו לפרעה? אז אתם יודעים, כשבני ישראל מדברים עם פרעה, אז אומרים לו לכאורה שני שקרים. מצטבים לומר לו, שני שקרים. השקר אחד, אני אעשה את זה ממש בקיצור, כי זה רק ככה, כבדרך אגב. השקר הראשון זה שאלת הכלים והשקר השני זה כמובן אולי יותר מהותי דרך שלושת ימים. אז מה, ביקשו טיול שנתי? צריך אישור הורים? מה דרך שלושת ימים? אז זה כל הדרך שלושת ימים? מה זה הסיפור? זה דרך שלושת ימים. וכמובן כבר מפורשים ככה, כמובן עוסקים בשאלה הגדולה הזאת, מה העניין? נעזוב את הכלים וניגע בדרך שלושת ימים. איך... יש בדבר הזה כמה כיוונים, נאמר כיוון, יש אומרים, אם ביקשתי את הקש, אם, כן, ומותר,
בתחבולות תעשה לך מלחמה, זה יוצא מול, מול רשע כזה, הכל קשר, מותר לעשות הכל. יכול להיות שזה נכון, הוא נותן איזה דל לפגם. הקדוש ברוך הוא צריך לבוא איתו בדרכים הכלכלות, הוא יכול לעשות את זה, חייד השם תקצר. יש רוצים לומר שבאמת, קצת הכיוון השני, שהתורה רוצה להראות, הקדוש ברוך הוא רוצה להראות, כמה פרעה היה רשע. תראו, שאפילו על בקשה קטנה כזאת, ששת ימים, הוא לא מוכן לתת. כן, ודאי וודאי שהם מבקשים ואומרים את כל הכוונה האמיתית. אומרים את זה רבים וטובים, ואני אומר לכם ברמה האישית קצת, קצת קשה לי עם הפירוש הזה. זאת אומרת, מה, כן, אלמלא זה, אלמלא שהוא מסביב שלושים, היינו חושבים באמת שפרעה הוא חסיד אומות העולם. תראו את הפסוקים, יש לנו איזשהו ספק בדבר המוסריות של פרעה מלך מצרים, שאנחנו רוצים, התורה צריכה להוכיח, תראו כמה הוא היה, אפילו לשלושה ימים הוא לא נתן להם לצאת. זה הביג דיל, כאילו זה הסיפור. אני דווקא בזה עוד יכול לסנגר עליו. יכול להיות שהוא חושש, אני אתן להם די השלושה ימים, ואחר כך הם נתן להם אצבע, אחר כך הם מוצאים כל החנות. אז זה לא... זה הנקודה שמוכיחה את רשעותו של פרעה, אני לא יודע, זה קצת נראה לי, כמעט הייתי אומר קצת קטנוני אפילו. אבל בכל אופן, הסיפור הזה, אז יש שאומרים שזה כמו מסע ומתן במזרח התיכון. גם משה וגם פרעה, שניהם יודעים את האמת. ברור שלא, מה, כל השאלה שלושת ימים? זה כל הטרסק הגדול, אלוקי העברים נראה, והמכות, והזה, הכל בשביל שלושה ימים. ואז פרעה שולח לשאול אותו, אתה מתכוון לשעות זמניות או שעות זה? והאם כל היום הראשון הוא מקצת היום ככולו? מה זה כל הסיפור? זה לא... אז ברור ששלושת ימים, כאילו, זה לא רציני. משה זה רק, לא נעים להגיד, אז משה אומר שלושת ימים, ופרעה מבין בדיוק את העניין. אז תבין, אז משה אמר לו, נדע שלושת ימים, וקורץ לו ככה. פרעה אומר לו, לא תעשו שלושת ימים, קורץ בעין השנייה. זה מזרח תיכון, ככה. יש שמפרשים כך. וגם זה נראה קצת הלב ממהן, מקבל, שזה כאן הדיון. הסיפור שלושת ימים זה חוזר שוב ושוב, בכמה וכמה מכות עוד פעם מתעקשים על הדבר הזה, וכנראה שאין ברירה אלא לומר שזה היה רציני. שזה היה רציני, והדיון היה באמת עד שלושת ימים. ולא על יותר מזה. מה זאת אומרת? אפשר להגיד דבר כזה. משה לא אמר לו בשום מקום שאחרי שלושה ימים חוזרים. לא, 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 אני יודע, זה עכשיו נשמע כמו עורך דין ליגה ג' ומה שאני רוצה לומר, שזה היה רציני מאוד מאוד, סיפור שלושת הימים, אבל באמת לא בטוח שהם יחזרו, ומשה רבנו לא אמר לו את הדבר הזה, לא לכאן ולא לכאן, כי זה עדיין לא ידוע, עדיין לא ידוע. אני אנסה להסביר מה עומד כאן מאחורי הדברים. מה אנחנו יודעים? תעשו את זה שלושת ימים, גם שמעתי לפני הרבה שנים הרב מדן, אני קצת הולך להרכיב את זה פה על הסיפור אחר קצת. אבל בעיקרון... עם ישראל יוצא ממצרים. ואמור לצאת ולקנות את חירותו. זה לא דבר פשוט, זה לא דבר טכני כמובן בלבד. ועם ישראל נזקק ונצרח לעשות כמה וכמה דברים בהקשר הזה. אבל הדבר המרכזי, הדבר החשוב ביותר, שעם ישראל יצטרך לעשות, זה להחליט שהוא אכן רוצה לעבור מתחת יד מצרים אל להנהגתו של הקדוש ברוך הוא. נזכרנו כמה פעמים את הדבר הזה, שאין בתורה פסוק כזה שלח את עמי. זה סטיקר. בתורה יש שלח את עמי ויעבדוני. כלומר, אין פה חלל, אין ריב. או שעובדים את פרעה מלך מצרים, או להבדיל עובדים את הקדוש ברוך הוא. ועם ישראל יצטרך להחליט. וההחלטה היא לחלוטין לא פשוטה. לכולם לא... זאת שאלה בכלל. זה בכלל לא שאלה. פשוט, מה? למה שלא ירצו את הקדוש ברוך הוא? מה האלטרנטיבה שלך? מה השאלה בכלל? לא, לגמרי לא פשוט. לגמרי לא פשוט. אני רק מזכיר את כל הפסוקים שמספרים לנו שוב ושוב שעם ישראל, מה? מבקשים כל שוב ושוב לחזור למצרים. שוב ושוב, כן, וואה, ככה.
זה לא היה הדבר שהוא לחלוטין מופקע מן ההיגיון, אני אנסה להסביר אותו כרגע קצת. בכל אופן, מה הנקודה? מה שמשה רבנו דורש מפרעה, שינתן לעם ישראל מקום, הייתי אומר, ניטרלי, שבו הם יוכלו בנחת ובשקט, מה לעשות? לבחור. ועל זה כל הדיון. על זה כל הדיון. וזה שלושת ימים, תמיד במקרא, זה עניין של יציאה מתחום לתחום, או איזשהו מרחב, אברהם הולך לעקידה, הרבה דברים, שלושת ימים, מעמד הר סיני, היו נכונים שלושת ימים, שלושת ימים, זה קשור לעניין של מספר שלוש, לבון, כן, כל מיני דברים, נכון. אז ובעצם הנקודה היא כזאת, שמשה רוצה, זו הדרישה. כי אם עכשיו הם נמצאים תחת העול המצרי, זה לא... זה ככה מצביעים לבחירות בסוריה. הכל דמוקרטי, רק אתה נמצא תחת החסות, ככה אי אפשר להצביע. עם ישראל נדרש על ידי משה שפרעה יאפשר לו לצאת למקום ששם הוא יחליט. ועל זה כל הדיון. ועל זה פרעה מתעקש, הוא חושש בזה מאוד. ולכן פרעה אומר, טוב, בסדר, לכו רק נהג גברים. אני אומר, לא, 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 זה לא, אתה משאיר את האנשים אלה את בני הרובה, זה לא ככה. אז טוב, אז רק צולכם. לא, רק כזה, הוא אומר, משה, אין דבר כזה, לא תישאר פרסה, גם אתה תיתן בידינו, שיהיה ברור לגמרי שיש להם אישור מוחלט להחליט לבד. ועל זה כל הסיפור, אל תשאלו, רגע, אל תשאלו, רגע. בואו נלך את זה. רבי אמנון ממגן צעקב שלושה ימים כדי להחליט. שמי? רבי אמנון ממגן צעקב, ביקש שלושה ימים להחליט. כן, יכול להיות שהוא היה בשיעור. יש הרבה, שלושה ימים, זה העניין. טוב. אל תשאלו, אבל בסוף זה לא קרה. זה קרה. לא יודע איך זה קרה. אלא ששלושת הימים הללו, על זה הדיון הגדול, ופרעה מבין את זה. ועם ישראל יצא עכשיו להחליט ולבחור. אחרי מי הולך? מי הוא מלכו? הקדוש ברוך הוא, או שהוא רוצה להמשיך חלילה להשתעבד לפרעה מלך מצרים. זה סיפור מורכב. נו, אז אנחנו מצפים לראות שיוצאים ממצרים שלושת ימים? לא. כי יציאת מצרים עדיין לא נסתיימה. שהרי פרעה מעשה, בצד הפרשה הקודמת, הוא מפר את הדברים והוא יוצא ורודף אחריהם, אז לא נגמר. זה לא נגמר עד שזה לא נגמר. וזה נגמר אחרי שמרכבות פרעה וחילו ירה בים, ישראל שרו את שירת הים, שם זה נגמר. עכשיו נקרא את התורה. עכשיו בוא נראה מה כתוב שם, מיד אחרי, זה מהפסוקים, אולי הפסוקים, אני לא יודע, אסור להגיד כמעט דבר כזה, אבל... מהפסוקים הכי הכי חשובים שיש בכל סיפור יציאת מצרים, והפסוקים האלה אין להם מזל. אני אגיד לכם למה. כי את שירת הים, כולם נעמדים בקריאת התורה, שירת הים. אחר, איך שנגמרת שירת הים, אני רוצה להגיד בזהירות, אז חלק מהגברים מתיישבים. חלק שחוששים שיש עין רואה בעזרת נשים, נשארים לעמוד גם ב... ותיקח מרים, עושים את הכבוד, כן? אבל אחר כך נגמר. וזהו, נגמר, יש עוד כמה פסוקים ככה, ואלה זאת טעם של מים מלוכים, את הפסוקים האלה, על הפסוקים האלה, הפסוקים מהיותר קריטיים שיש פה כל הסיפור. איך מתחילים הפסוקים האלה? פרק ט"ו, פסוק כ"ב. ויעשה משה את ישראל מים סוף, ויצאו על מדבר שור, מה זה שור? שור זה החומה, כלומר המדבר שור הוא כבר מה? מחוץ לחומה המצרית, והלכו שלושת ימים, ובאב לא מצאו מים. הנה הגענו, לתכלית כל יציאת מצרים. המעמד הקטן הזה שכאן מופיע בכל כך מעט פסוקים במראה, זה הסיפור, לב ליבו של כל המאבק בין משה לבין פרעה. וכאן יש פסוקים שיותר מה שמגלים ומסתירים, ואני עכשיו אני אומר את זה בקיצור נמרץ, אני מדלג פה כמעט על כל הסיפור, רק להתרשם. שם שם לו חוק ומשפט, שם ניסיון, היה פה ניסיון, ניסיון גדול. וזה מסתיים בפסוקים מאוד חגיגיים. היום אם שמוע תשמע לכל השם אלוקיך, וישר בעיניו תעשה, והזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו, כל המחלה שאתה נמצא לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך. ואני שומע כאן שמה, שזה הצליח. זה הצליח. אבל אני גם שומע, איזושהי נימה, כמו שחזל אומרים ברש"י וב"י, כן, שמכלל הן אתה שומע, אם תשמע, ואם, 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 אז כל המחלה שאתה במצרים לא אשים עליך. מכלל זה אתה שומע את הצד השני. זאת לא דרשה, זאת פרשה מפורשת בתורה. איפה זה כתוב במפורש בתורה? הרחבה של כל הסיפור הקצרצר הזה מופיע פרשת כי תבוא. וכי תבוא, ושם כתוב במפורש.
אז ואם שמוע תשמע, כל הברכות. ואחר כך שם לצערנו מופיע באריכות רבה, והיה אם לא. והיה שם מופיע הצד השני עם כל ההרחבה, כאשר עשיו, מה הסוף? ושפחה השם אלוקיך מצרים, ובדרך השם עד כאן לא תוסיפו לראות את העולם, והתמכרתם שם לאויביך, לעבדים ולשפחות, ואין קונה. בצורה פשוטה, ביטול יציאת מצרים. חוזרים לארץ מצרים כעבדים. הביטול של הנוכחי של אשר הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים. זה שיא, זה הפסוק האחרון של התוכחה, שלצערנו הגדול זה אכן התרחש. כל זה נאמר כאן, אבל כאן זה נאמר עוד בצורה החיובית רק, אם אתה שומע שהיה בסדר, עשה לו חוק ומשפט ושם ניסהו, יותר מזה, הסיפור של המים המרים והמתוקים, אנחנו רואים שבאים תקוע מים, כנראה שזה יצליח, אבל זה לא היה חלק. מה עושים בני ישראל? לא רשות מים מרה, כי מרים, עד כדי רשמה מרה, ואילונו אמר משה למור מה נשתה? הם מתלוננים. הם מתלוננים. אז זה הצלחה? כן. הציון לא היה ציון 10, אבל הם עברו את המבחן. 7 פלוס. מדוע? עם ישראל... שלושה בקיץ במדבר? כן, כן, לא, הסנגוריה היא במקום. זה לא בשר. כן, הסנגוריה היא לגמרי במקום, אין ספק. אני, כמובן, אבות אבותינו, הסנגוריה מתקבל בברכה. אני, בסדר, אף על פיכם. בסדר. אני אמרתי את זה כבר פעם. בני ישראל מתלונים הרבה פעמים, אני עשו את זה 10 פעמים, והם מבקשים מים וזה. אין אפילו פעם אחת שהם ביקשו מים, שהם לא צדקו בזה, כי לא היה מים. אז איפה משה? מה, הוא לא שם לב? פעם דיברנו על זה. אבל בכל אופן, הם מתלוננים. אלא שהתלונה הזאת שונה מכל התלונות שלהם לאורך כל השנים במדבר. שינוי מאוד מהותי. בואו נקרא למשל, מה הם עושים כשהם מתלוננים על הים? איך שהם רואים את המצרים מגיעים? תשימו לב, מילה מנחה. ופרעה יקריב, ויסעו בנסת עיניהם, והנה מצרים נוסע אחריהם. ויראו מאוד ויצפו בנסת אל השם. ואמרו אל משה, אמרו לי הקברים במצרים, לכתב לא במדבר, מה זאת עשי לנו? הוציאה לנו ממצרים. הלא זה הדבר שדיבר עליך במצרים למור, אחד מהם נעבדה את מצרים, כתוב לא עבוד את מצרים, מישהו שם לב? הם לא הכירו משהו אחר. כן, הם מבקשים לחזור למצרים, בכל התלונות, למה הליטונו ממצרים, למה הוצאתם לארץ מצרים, ניתנה ראש לשורה במצרים, בכל התלונות. אוי ואבוי, אם זה מה שהם היו אומרים כאן. פה זה רגע המבחן. ואם הם היו אומרים, למה, מה נשתה, נחזור למצרים? זה היה אסון. וכאן קרה הדבר המדהים. ואילונו אמר משה לאמור, מה נשתה? סוף פסוק. וואו. עמדו במבחן, לא מבחן קל. היה יותר טוב שלא היו מתלוננים בכלל. בלי להתלונן. אבל בני ישראל, אנחנו באבותינו תלוננו. אבל לא ביקשו לשוב למצרים. זה כאן המבחן. מהרגע הזה הם הפכו להיות עמו של הקדוש ברוך הוא. וזה משה לא יכול להבטיח, וזה בחירה חופשית שלהם. יש לי דיאתו של הקדוש ברוך הוא, אבל בחירה שלהם. מהרגע הזה הם יכולים לחזור ולהתלונן ולבקש לחזור למצרים, והם יאנשו על זה. אבל הם כבר עמו של הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא כבר, הוא ידאג, הוא אוהב, כל מה ש... זה לא הייתה בחירה, אלא מבחן. מבחן, אתה צודק. זה מבחן בעצם, מה עם ישראל, כן, מה הוא בוחר? זה בעצם העניין. וזה מתרחש כאן. עכשיו תראו, מיד אחרי זה, הקדוש הוא רומז להם, שעומדים עכשיו להתחיל להקים פה משהו, יבוא אלימה ושם 12 עינות מים ו-70 תמרים. לא צריך פה להיות עם ניחוש דרשני, להבין שזה המספרים משמעותיים, שמה התורה מספרת כמה תמרים וכמה ש... זה ברור, כל רגע מתחיל להרגיש פה את הסיפור של 12 השבטים, 70 הסנה. יש פה, הם מתחילים, התורה כבר רומזת, יש פה בהכנו על המים, יש פה משהו כבר שהעם מתחיל לקבל, בהמשך לחוק ומשפט, מתחיל פה משהו... להיות, להתכונן, חז"ל אומרים, לימד, נתן להם מקצת מצוות כבר במערה. הלאה. ויסעו מאלים, ויבואו אל מדבר סין, עבר חודש. 15 יום לחודש השני, ואילון קורא בני ישראל מעל משה ועל אהרן במדבר, אמרו עליהם בני ישראל, מי יתן מותנו ביד השם בארץ מצרים, בשבתנו על סיר הבשר, בכל לחם לסובע. מה זה בשבתנו על סיר הבשר? מה זה בשביל זה עושה? מה, נתנו להם בשר במצרים? אני אומר לכם, שתבן לא נתנו להם, אז בשר נתנו להם? אין מצב שנתנו להם בשר. אין מצב. אני גם יכול להוכיח לכם... גם עלי מצרים. אני יכול להוכיח לכם באותות ובמופתים, או בתפריט, שהם לא אכלו בשר במצרים. אני יכול לכם את זה נורא בקלות, בקלות רבה. תראו, אני קורא בפרשת בעלותך,
תקשיבו, תשמעו, תקשיבו, תקשיבו, והספסור של גוי תבוא תבוא לבשור, ואומרו, ניח אלינו בשר. איי, זכרנו את, עכשיו אני מצפה, את הסטייק ואת השניצל, ואת הזה, ואת זה מה שאני מצפה, רוצים בשר, רוצים בשר, מה אנחנו זכרנו את? את הדגה. וזה אכזבה, כל בחור ישיבה, חדר אוכל יודע, כן? נכנס ופתאום יש זה, אוי, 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 זכרנו את הדגה. נפלנו על יום גרוע, התחלנו את הדגה, שם רב יצא, את הקישועים ואת הבטיחים, את החצירים ואת הפצולים, את המצעים ואת השומים, בקיצור, שום דבר מבשר לא קיבלו. אז מה זה בשבטנו על סיר הבשר? אנחנו מבינים שבשבטנו על סיר הבשר זה ביטוי. עכשיו, בכל מקרה, זה לא כפשוטו. אתה מבין שאדם שיושב על סיר הבשר, יש קביעות. זה לא, איך שלא יהיה זה ביטוי? השאלה, האם זה הביטוי שאנחנו משתמשים בצורה המודרנית היום? אני לא בטוח. אני אגיד לכם מה הכוונה לדעתי. בשבטנו על סיר הבשר. בשבטנו על כמו ועליו מטה מנשה. כלומר, סמוך נשען על. מה הכוונה? כבר הזכרנו בשיעורים קודמים את הדמיון, לפעמים זה עוזר לנו להבין לצערנו. מה זה גם, מה היה שם בלעות מצרים? מה שהיה לעם ישראל לפני 70 שנה אצל הצורים היו כל כך הרבה סיפורים, במחנות עבודה, שפתאום איזה נקלה הזדמנות ונפרה זה, מישהו לא עושה לב, ויהודים רבים לא רצו לברוח, פחדו לברוח. לא רק בגלל שפחדו שיירו בהם, גם כשהייתה ההזדמנות שנקרתה, הם פחדו. היה להם לצערם ולצערנו איזשהו ביטחון מינימלי במה? באדון המשעבד שהוא מה? הוא ידאג להם לאוכל כל עוד הוא זקוק להם לעבודתם. אז זה בא בצורה כמובן אנחנו יודעים איך זה היה, אבל זה איזשהו דבר שקיים. זה מה שהיה להם במצרים. במצרים האדון המצרי דאג להם לאוכל. אז הרמב"ן אומר, מה נתנו, מה נתנו להם, קצת ירקות, קצת נגיד, לא, לא משנה, לא, אבל היה להם איזשהו פתרון, מישהו דאג להם. היה אדון שנתן להם אוכל. וכשהם יוצאים עכשיו אל המדבר, אל הלא נודע, זה לא פשוט. אמרת 3 ימים, לא, מי יודע כמה זמן זה ייקח, מיליוני אנשים. זה לגמרי לא פשוט, לצאת לכזה דבר. אז בהתחלה, זה אנחנו מתלוננים בהתחלה, לפחות פונים אל משה. אבל עכשיו כבר חודש אחרי היציאה למצרים, ורק חול וחול. ואז הם נזכרים, מה, לפחות במצרים, היה, שם היה לנו איזשהו ביטחון. זה לא היה מבחן פשוט, לעם ישראל הדבר הזה. ועם ישראל התלונן, וביקש ככה וככה. אני רוצה להגיד את הדבר הבא. השאלה של החזוני שפתחנו בה היא שאלה מאוד מאוד חשובה, כי זה לא רק שנראה כאילו הקב"ה ידע מראש, נראה מהרבה מאוד פסוקים שהכוונה היא בכלל לא ללכת להר סיני, בכלל לא, לארץ ישראל. אני רוצה להגיד עכשיו דבר שלא ראיתי שאומרים אותו בצורה עוד שאני אומר אותה, אני יודע בכל זאת. יש לנו הרבה מאוד דרשות מחז"ל ועד גדולי החסידות, אחר מכן דברים שכולם טובים ונכוחים כמובן, מהו העניין המיוחד הזה שהתורה ניתנה לנו בהר סיני, במדבר? או במדבר מתנה, אין לך מה נתן למי שזם הפקר כמדבר, כל מיני דברים באמת ש... דרשות של כולם, כולם נכונות. אז אני חושב שאם נחשוב רגע, יש איזה קושי בתחושה הזאת. שסוף סוף יש איזה משהו שהעוצמה של התורה, כתוב, הגמרא מביאה את המחלוקת, פרק רבי עקיבא במסכת שבת, באיזה יום ניתנה תורה? רבי יוסף אומר, בבר סיוון, זה זה, אומרת הגמרא, אבל לכולי עלמא תורה בשבת ניתנה. תורה היא, לכן כל האגדות של חז"ל זה במסכת שבת, כמובן, בהקשר הזה, פרק רבי עקיבא, לעניין הזה. למה בשבת ניתנה? אז כותבים על זה בחסידות, שיש דברים בתורה, שאפשר לקבל אותם רק כשיש לך את הנשמה היתרה של שבת. ממילא לא יכול להיות שהתורה היא ניתנה ביום רביעי, כי איך היו מקבלים עכשיו את הדברים, אז התורה הייתה חייבת ניתן בשבת. על אותה דרך, אין תורה כתורת ארץ ישראל. תורת ארץ ישראל ותורת חוץ לארץ, זה לא אותו דבר, איך שלא נסביר את זה? מה, לא היה יותר מתאים שהתורה תינתן בארץ ישראל? זה לכאורה הדבר, אם לא היינו יודעים את הסיפור, שום דבר, היינו שואלים, איפה אמורה להינתן לנו התורה? זה היה בצורה הכי פשוטה, זה אמורה להיות כאן, כמובן, זה המקום הכי הגיוני.
אבל זה לא קרה. זה לא קרה. אני רוצה להגיד שזו הייתה הכוונה המקורית. שהתורה תינתן בארץ ישראל. וזו הייתה כל התורית. וכשהקדוש הוא אומר שאני מוציא אותך ממצרים אל ארץ ישראל, זה פשוט, ארץ ישראל, ושם, שם יהיה מתן תורה, פשוט. שמה הוא מביא אותם לארץ ישראל? כי לאכול מפריה וזבוע מטובה הוא צריך, לא רק זה, מקבל תורה, אבל זה בוודאי בארץ ישראל. בארץ ישראל. צריך להכין אותם. עוד נבדוק את ההכנה הזאת, נבדוק מה ההכנה הזאת, בדיוק זה אנחנו באים. אתה אומר נכון מאוד. אבל זו הקבלה המקורית. ועם ישראל, אם היה זוכה, אם היה ראוי, זה מה שהיה קורה. זה מה שהיה קורה. הרי, עד השאלות המרתקות, כאילו, החזוני שואל, נגיד, אני אומר, אז היו מגיעים, אז ישר לארץ ישראל, מה עם מעמד הר סיני? אני אשאל עוד שאלה, אולי לא באותה עוד, אבל מה עם המשכן? אז מה, כל הדיבור פרוס את המשכן, אז זה נכון, אפשר להגעס לדיון, הרי המשכן הוא להתחיל, הוא בדיעבד, אבל... זה פשוט שאי אפשר רק להסתפק בכך שהמשכן הוא מעין בדיעבד, רק בגלל חטא העגל. זה לא מספיק להגיד את הדבר הזה. ודאי שזה לא נראה פשוט ככה בתורה. יש מה שקורה, אבל משכן, מה? כאילו, כל הדרשות של חז"ל על ההקבלה של מלאכת המשכן לבריאת שמיים וארץ, וכל התיקונים הגדולים שיש לחטא אדם הראשון שיש בבריאת, בעשיית המשכן, כל הדברים הגדולים שאנחנו מכירים ויודעים. אז איך זה, אז זה היה נגנז, לא היה, כל זה לא היה, דבר מוזר. ואני רוצה, אבל מה לעשות? זה לא כתוב, כתוב שתרדו את האלוקים על ההר הזה, מה אני יכול לעשות? אז אני אגיד לכם מה אני יכול לעשות. אני אעשה את זה להסביר. ואני רק נמשיך קו המחשבה הזה. באמת הכוונה הייתה שיגיעו לארץ ישראל, ושם גם תינתן תורה, וזהו. זה מה שהיה צריך להיות. קריעת ים סוף. הייתה צריכה להיות ההכנה לכניסה לארץ. זה כתוב ממש בשירה. מה כתוב בשירה? איזה אריכות יש בדבר הזה? מה? שמוע מרגזון, חילה חדשת פלסת, אני ולא אלפי אדום. מה זה משנה? מה, רוצה לדעת מה אמרו בתקשורת העולמית? זה מה שמספרים לנו עכשיו. מי זה מעניין? אנחנו יודעים למה. כשקוראים את ספר יהושע, אחרי 40 שנה, וקוראים את מה שעומד להם רחב, מה? וואו, אנחנו עוד זוכרים, ונמסו וזה, ו... אז אנחנו מבינים, זו הייתה הכוונה. המשמעות הייתה שמי פקיעת ים סוף, כל העולם ישמע, ועם ישראל יגיע לארץ ישראל, והגויים לא יעזו בכלל מה? להילחם, ויקצו מיד אל הארץ, הם מיד יקבלו תורה, ויחד עם משה רבנו, כשחזל מביאים, שאם משה היה זוכה להכניס אותם, אז לא היה חורבן, והם נשארים שם... זה היה המצב האידיאלי שהיה צריך להיות. זה מה שהיה צריך לקרות. גם בפקיעת ים, בשירת הים, אין זכר למעמד הר סיני לכאורה. מה כתוב? אמרו יעבר דופך, נשבת רוחה כי שמו יעצו בו, מי כמוך בני ומי כמוך, נתית ימינך, תבלעמו הארץ. מה זה תבלעמו הארץ? בלעה את המצרי, פסוק הבא, נחית בחזקה מסוגה אלתה, נעת בעוסך, נתן קודשך, הולכים לארץ ישראל. בשירת הים אין מעמד הר סיני. מה זה? זה ברור זו הכוונה. עם ישראל אמור ללכת, יש... מה לעשות ש... שאמרתם נכון, החלו תקלות. החלו תקלות, והתברר שעם ישראל צריך לעבור עוד סדרת חינוך ארוכה, זה לגמרי לא פשוט. לגמרי לא פשוט. ולכן, דרך המדבר, ואל הר סיני, ואל המשכן, וזו גם הסיבה שהם צריכים להישאר שנה שלמה שם למרגלות הר סיני, כשמשה אמור ללמד אותם, ואיך להתחיל להתנהל כעם, וכל הדברים הללו נובעים מכך שעם ישראל מתלונן ובוכה, ובסוף באמת התברר שבאמת באמת הדור הזה לא זכה להיכנס לארץ. חז"ל מדברים, דור דעה, דברים מאוד גדולים, אבל להיכנס לארץ בסוף הוא לא התאים. ולוקח דור שלם, הרבה זמן. ויתרו יש לו הרבה זמן להיות איתם עם ישראל שם, יש הרבה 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 זמן שהם שם. הם מתעכבים, בונים את כל הממלכת כהנים וגוי קדוש. לא דבר פשוט. אלא מה? איך זה מסתדר עם מה שאני אומר, אז למה בסנה כן כתוב? אני לא יודע על ההר הזה. אני רוצה להגיד שלהר הזה יש שתי אפשרויות, כמו הרבה מאוד דברים. האפשרות אחת זה מה שקרה לך את הפרשה, זה מה שקרה, הר האלוקים חורב, אז זה ההר הזה שהוא זה. השאלה איזה תנועה כביכול עשה הקדוש ברוך הוא, לא עשה תנועה, כן, אבל הוא אומר לו על ההר הזה, מה שאמר לו, על ההר הזה, הוא מצביע לו. על איזה הר? אני אגיד לכם, פה יש עוד סיפור שהקדוש ברוך הוא מצביע למשה, נכון? ומראה לו, מה הוא אומר לו? בואו נקרא את הביטוי המאוד מאוד דומה. ואת חנה אל השם ואת אי למור, השם אלוקים הדרך, היא לא תמות אותך לגופה, ותן לי, אני רוצה מה?
תן לי, תעשה לי, בבקשה, בבקשה, אני... אברנה ואראה, מה? את הארץ הטובה שבר הירדן. ההר הטוב הזה. הנה ההר הזה. והלבנון. מה זה ההר הטוב הזה? הר המוריה. התורה המשאירה את זה סתום. אם יזכו, אז זה יהיה, מה זה, תעבדו על גול ההר הזה? זה לא ההר הזה, אלא ההר הזה. משהו שהוא מראה למשה עכשיו להר הזה. לא זכו, אז זה יהיה ההר הזה. וזה מה שקרה. אבל באמת עלה במחשבה כביכול שיזכו להגיע לארץ ישראל ושם לקבל את התורה. וזה לא קרה, ואנחנו משלמים על זה מחיר עד היום. מחיר כבד על זה שבסופו של דבר התורה לא ניתנה בארץ ישראל. הוא בסנה, מה? התלונה של... הוא אומר, ההר הזה והוא מראה לו הזה, וכשמשה אומר הזה, הוא גם רואה את ארץ ישראל הזה. כן, השאלה היא אם במעמד הסנה הוא גם עושה לו ככה או לא, זה אני לא יודע. אני לא יודע. בוא נקרא מה כתוב בשירת הים. בשירת הים בדיוק מתייחסים להר. עד נעבור אלופי אדום ונמוכה ויוחזי מורה ונמוכה יושבי כנען תיפול הלב ומטה ופחד בגדול זכרית בוקה ונדיה ברוך השם ידע תביאם ותתאמו בהר נחלתך. ואיזה הר? בהר נחלתך. זה הר שאליו מגיעים. זה מה שהיה אמור להיות בשירת הים, ואחרי זה עם ישראל בוחר ובוחר ומקבל שבע ומתלונן, אז לאט לאט צריכים, אז הכל התעכב לנו, הכל התעכב, אבל זה מה שקרה. הרי חז"ל דורשים, אני רק אגיד את זה בחצי משפט, בזכות ויבקע עצי עולה, זכו בניו ל... ויבקע ויבקעו המים, פגיעת ים סוף. אני לא נכנס לכל הסיפור, כל ההגבלה, מאיפה הגיעו חד הדבר הזה, אבל אצל אברהם זה כל כך בולט, כל הסיפור של ההר. מה הוא אומר לו? אין אחד, הערים, אשר אומר אליך. ובסוף הוא לא יודע עדיין איזה הר. לא ברור איזה הר מדובר. ואחר כך מגיעים, ואז מה אומר אברהם? אחרי הניסיון הגדול, בהר השם יראה. זה הר, בהר השם יראה. והאלוקים ניסה את אברהם. זה היה ניסיון, ואז מוצאים את ההר הנכון. זה מה שחוזר כאן. הניסיון חוזר פה לאורך כל הדרך. שם שם לו חוק ומשפט, ושם ניסהו. מיד אחרי זה, למען אנסנו, הילך בתורתי. למה תריבון ולמה תנסון את השם? ועשיו, ואיבן שם משה מזבר, ויקרא שמו, השם ניסי. בדרך כלל מסבירים, השם ניסי, משון הנס שהוא עשה, משהו שאפשר גם לפרש, השם ניסי, משון מה? עמדנו בניסיון שם, אז זה הסיפור. ואז מגיעים להר סיני. אז זה הסיפור. יהיה לזה תיקון, ובזה נסיים. רק רגע, יהיה לזה תיקון. אבל זה אמרנו ביתרו. מה? זאת אומרת, שיתרו מגיע להר, הכוונה שהקדוש ברוך הוא התכוון, זה ההר. לא, לא, לא שהוא התכוון, זה מה שקרה. לא, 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 יתרו מגיע למקום, כי עם ישראל עדיין לא היה מספיק. כן, הוא עדיין לא עמד מספיק בניסיון, ולארץ ישראל הוא עדיין לא יכול להגיע. הניסיון השתנה בסיני, כן, והוא נאלץ להגיע לכאן. עכשיו את השאלות היתרו. לא, זה לא שאלה, כל מה שבאנו להתרוס זה רק בנקודה הזאת, ולשאול למה עם ישראל שם שעה כל כך הרבה זמן, כך שיתרו יכול לבוא ולזה מדי, יש כל כך הרבה זמן, למה? למה לא עושים מיד? אני אומר, זה מוכיח שמה? שעם ישראל היה צריך לעבור שם סדרת חינוך ארוכה, אז בדיוק אותה מידה, ולכן זה רק בהר האלוקים הזה בסיני, אלמלא, אם עם ישראל היה ראוי כבר, מה עם המשכן? שאלתי מה עם המשכן, אתם מבינים מה התשובה הפשוטה עכשיו? מה היה צריך להיות במקום משכן? מקדש. איפה זה כתוב? שירת הים. שירת הים. מכון לשבתך פעלת השם. מקדש השם קונו ידיך. לא צריך משכן. משכן דבר... ישר יהיה למקדש בירושלים. אפשר להגיד לפי השיטה המלכתחילית של הרמב"ן, שכל העניין של הר סיני זה אותו דבר. זאת אומרת, לכאורה אם הר סיני אחרי זה מוסב להיות משכן, שאחרי זה מגיע בסוף לירושלים, אז זה הכל הולך באמת לארץ ישראל, זה אותו מסלול. כן, אז זה התארך קצת. למה יצר את זה בכלל? למה לא לעשות את זה ישר? בשביל מה לעשות ככה מודל? עושים קודם כל יבש, אחר כך רטוב. קודם עושים יבש בהר סיני, למה? זה בגלל שבאמת זה מה שהיה צריך בסוף. אבל זה באמת, אם היו זוכים, זה לא היה קורה כך. איפה זה בסוף מתוקן? בסוף, בסוף זה מתוקן. והיה באחרית הימים. נכון יהיה הר בית השם בראש הערים, ונישא מגבעות, ונערו אליו כל הגויים, והלכו עמים רבים ואמרו לכו ונעלה להר השם. בדוגי יעקב, יורים מדוחם לכם יכול, כי מציון תצא תורה, ודבר השם מירושלים. וחיטטו חרבותם לעתים, הר חורב, אומרים חז"ל, שמנו ירדה חרב לאומות העולם, החרב בינינו לבינם. בסוף, הר חורב, זה ישתנה. ונגיע במקום הר חורב, נגיע ל"וחיטטו חרבותם". ואנחנו מגיעים לאיפה? להר השם בירושלים. כל העולם שיזכה עוד,
יזכה לחזור ולקבל תורה. מה, מה שחזל אומרים, שהקדוש ברוך הוא הציע לכל האומות לקבל תורה, לא זה דרשה של, של, של הגן. זה מפסוקים, והנה בסוף מי שיזכה מהגויים יהיה מעמד קבלת תורה מחודש, בהר הנכון, בהר בית השם, בירושלים. כי מציון תצא תורה, ואז בעזרת השם, ודבר השם מירושלים.